כל דבר גדול באמת מתחיל באדם אחד שפשוט נמאס לו. מר כהן, אני מבינה שאתה נסער מזה שהבת שלך לא רשומה יותר בבית יעקב. הבת שלך לא מתאימה לך. זה פשוט עניין של התאמה. אני אגיד לך למה זרקת אותה. בגלל שהיא ספרדיה. אז אני מבטיח לך. את עוד תביני טוב מאוד איזה מין ספרדי זה יעקב. בירושלים של שנת 1983, אם היית חרדי, ידעת דבר אחד. הם שולטים בעכו. בתקציבים. אי אפשר להמשיך ככה. בבתי הספר. כי אנחנו לא יהודים. בבתי הכנסת. הם שלהם. לא יכולת להזיז כלום בלי אישור שלהם. מה שהצענו לכם פה זה עסקה מצוינת. תיקחו אותה. הרב, חייבים להקים רשימה. אנחנו מפלגה שומרת מצוות, יראת שמיים, באמא שלי. אנחנו נקים רשימה, אנחנו ניכנס בתוך העירייה. אנחנו רשימת שומרי תורה ספרדית. מה אתה מבין בפוליטיקה בכלל, יעקב? פעם ראשונה יש לי הזדמנות לעשות משהו חשוב עם החיים שלי. תסתכל קצת סביבך, מה שקורה. בינינו, מי יצביע לשלושה אנשים מהרחוב? הייתי בן 47, וחצי. החלטתי שאף אחד לא יגיד לי יותר, שאני לא שייך. אה, זיה, תראה לי יושנה. מאיפה אתה בטוח כל כך שאתם תצליחו? כדי להגיע לקהל בוחרים, אנחנו צריכים רבנים. ראש וראשון, הרב אברהם אבג'ר. הרב צ'יקוטיים. הרב דוד אלגרבני. הלו. אתם לא תשיגו 500 קולות. אתם תהיו לכלוך, רעש רקע, זה מה שאתם תהיו. אנחנו נדליק את השטח. הפנתרים השחורים יהיו לידינו כמו חתולים יהודים. אנחנו בבחירות העירייה, לא במלחמת כנופיות. אתה כמו כולם. פעם אחת תהיה פוליטיקאי הבא. אנחנו צריכים להתנהל כמו אשכנזים!